המונח המקצועי הוא הפרעות שריר שלד, התרגום למציאות כפי שאמרתי הוא חוסר אונים כמעט מוחלט. הבשורה הטובה היא שכל זה יכול להיות אחרת. יש יותר מדי אנשים שהמחלה הזו באמת משתלטת על חייהם בגלל אבחון מאוחר, בגלל שלא נעשתה מניעה נכונה, כי אפשר כן לנסות להתאים את מקומות העבודה, אפשר כן לנהוג אחרת כדי שהמחלה הזו לא תתפרץ בצורה כל כך חריפה. And the prevalence of MSDs in Israel is likely to increase by between 15 and 20% over the next 20 years as the population ages. You have an opportunity to do something about that before it hits you. We can ensure that many more people in Israel are fit for work. Thank you very much. הכסף שמשקיעה היום המדינה בנפגעי המחלה הזאת יכול להיחסך. הכסף שצריך להשקיע במניעה, בגילוי מוקדם, נמוך לאין שיעור מהכספים שהמדינה היום מוציאה בקצבאות נכות, בשיקום ובנתונים אחרים. אני חושבת שהדבר המאוד חשוב שיכול לצאת מהכנס הזה באמת, שתצא תוכנית עבודה והקצאת משאבים של כל אחד מהגופים בקטע שלו למימושה. מי צריך לקבוע תוכנית עבודה כזאת? תראו, תמיד האינטגרטור בממשלה זה משרד רוה"מ, אבל בעניין הזה, אבל אנחנו, היות ונחום ואני לקחנו על עצמנו שאנחנו נעשה את האינטגרציה מול משרד התמ"ת, מול משרד הבריאות, אז תבחני אותנו אם אנחנו עשינו את זה. הכנס עשה את שלו, הוא יצר לפחות אצלנו הבנה ממשלתית שצריך לעשות מעשה אחר. אני חושב שבסופו של דבר הניסיון שלנו מראה שהבנה מסוג זה יכולה להוליד תוכנית עבודה והסכמה וגם תקציבים. זה לא פשוט, אבל זה לא בלתי אפשרי, ואת יודעת את זה. זאת אולי הפעם הראשונה שכמה כוחות שילבו כאן באמת גם את הידע, גם את התמיכה הכלכלית בנושא הזה, גם את המחשבה ואת תשומת הלב כדי לנסות להביא לפתרון אחד משותף. כל אחד מהאנשים העיקרים שלקח פה חלק בפאנל יודע מה תפקידו ואני מניחה שיעשה אותו על הצד הטוב ביותר. אנחנו כמובן נבדוק ונוודא שהדברים האלה קורים. תודה רבה לכולכם, תודה רבה גם לכם. להתראות ורק בריאות.